שלום לכולם, אני אסף מחדשות לילדים. כי למבוגרים יש חדשות, אבל הילדים לא בדיוק יודעים מה קורה. אבל מגיע לכם לדעת מה קורה. אז עשינו בשבילכם חדשות שמתאימות לכם. בואו נתחיל. בטח אתם יודעים שבימים האחרונים העם שלנו עובר ימים לא קלים. משהו קורה, קצת כמו בקורונה, אבל זה משהו אחר. מלחמה. מה זה בעצם מלחמה? שני עמים שנלחמים אחד בשני. העם שלנו היה בהרבה מלחמות. אתם זוכרים את חנוכה? לפני 1000 שנים נלחמנו וניצחנו את היוונים. זו הייתה מלחמה, ואנחנו נזכרים בה בחנוכה. אתם זוכרים את מלחמת העצמאות? כשהכרזנו על מדינת ישראל לפני 75 שנה, ואז מדינות ערב תקפו אותנו וניצחנו, זו הייתה מלחמה שאנחנו נזכרים בה ביום העצמאות. אז עכשיו אנחנו שוב במלחמה, וזה בטח גם מלחיץ וקצת מפחיד לשמוע שיש מלחמה בישראל. אז בואו נעשה קצת סדר כדי להבין יותר טוב מה קורה. מדינת ישראל החליטה לתת למלחמה שם חרבות ברזל, שם של עוצמה וכוח. עם ישראל הוא חזק וגם מאוד אכפת לו, לכן אנשים עזבו הכל, אפילו טסו חזרה מחול רק כדי להתגייס. באמת ממצב שאנחנו הופתענו והיינו צריכים להגן על עצמנו, עכשיו אחרי שהתארגנו וגייסנו את כוחות צה"ל, עכשיו אנחנו עוברים לתקוף אותם. כל העולם תומך בישראל, והמדינה הגדולה ארצות הברית שלחה לישראל מטוסים וכלי נשק כדי לעזור לה. בימים אלו, מיטב הלוחמים והלוחמות שלנו לוחמים בגבורה, ועושים כל מה שניתן כדי לנצח ולהחזיר הביתה את החטופים והשבויים. הטייסים שלנו טסים מעל עזה ומפציצים את המחבלים. אנחנו, האנשים שנמצאים בבית, נקראים העורף. ממש כמו העורף שלנו. יש את מי שנמצא מקדימה, הלוחמים, ואנחנו נמצאים מאחורה ותומכים בראש, וכולנו ביחד ננצח. גם לנו בעורף זה לא פשוט. אין לימודים, סדר היום שלנו לא כמו בשגרה. יש כאלו מאיתנו שנמצאים במקומות בארץ שיש בהם אזעקות, וצריכים להיות חלק מהזמן במרחבים מוגנים, במקלטים. יש הרבה משפחות מעוטף עזה שבגלל המלחמה נאלצו לעזוב את ביתם. וגם למבוגרים לא קל. אבל למרות שאנחנו לא לוחמים בחזית, תדעו לכם שגם לנו יש תפקיד חשוב מאוד בשביל לנצח ולהצליח במלחמה הזו. הצבא שלנו חייב שיהיה לו עורף חזק. ולכן כל אחד מאיתנו יכול לתרום בדרך שהכי נכונה לו. להכין חבילות לחיילים, לכתוב מכתב עידוד לחייל או למפונים, להגיד תהילים, להתפלל שכולם יחזרו בשלום, להתקשר לחבר או לסבא וסבתא לשאול מה שלומם, לעזור להורים בבית, לאחים, ובכלל להיות יותר סבלניים וטובים אחד לשני. אנחנו נמשיך לעדכן ולספר לכם כאן בחדשות לילדים בדיוק מה קורה במדינה, ומקווים שבקרוב נוכל לעדכן שהמלחמה נגמרה ונחזור לבית הספר ולחיים הרגילים. תמשיכו לעקוב, כולנו יחד, עם ישראל חי.